כן. איפה היינו? לא במקום בכלל. לא שמתי לב. כן. איזה? כן. אני מסתכל על ה... טוב. כן. כן, אז מה שדיברנו זה על ה... אם אנחנו מתייחסים למציאות של עבודת אלוקים שפונה לעצמות, שזה בעצם לא אומר לנו שום דבר. אז הדבר הזה גם כן גם לא מקדם אותנו מבחינת הקשר בין עבודת אלוקים לבין השאיפות, הרצונות, האידיאליסטיים שנמצאים באדם. כן. הדבר מפורסם וידוע שאפילו השמות האלוהיות אינם מסמנים על פי עומקה של תורה את עצם האלוהיות, כי אם את האידיאלים האלוהיים. כן? זאת אומרת, שם השם, אנחנו יודעים שהוא לא העצמות, אלא הוא... כן, הוא לא העצמות האלוקית, אלא הוא האופן שבו אנחנו קולטים את העצמות. זה מושג שם, נכון? שם זה... שם זה האופן שבו המהות יש לה יחס אל המציאות שמבחוץ. את חפציו, את דרכי השם, את חפציו, את הרצון האלוקי, האצילות, הספירות, המידות, השבילים, הנתיבות, השערים, הפרצופים, כן? כל אלו זה מושגים של הנסתר. אז הוא אומר שבקצת תוכנם האידיאלי חקוק כמו גם כבנפש האדם, אשר עשה הוא האלוקים ישר. זאת אומרת, זה הקשר של האדם אל האידיאלי, אל המוסרי. זה קשר שמצוי בנפש האדם. והחפץ היותר אדיר הצפון במעמקי נפשו, הוא להוציא את האור הצפון ההוא תמיד מן הכוח אל הפועל. זאת אומרת, לחיות, כן, באופן שהאדם מבטא את האידיאלים המוסריים האלה, הם כבר מוטבעים בנפש שלנו. מודבעים בנפש שלנו. לקרבם תמיד יותר ויותר לאותה השמות הבלתי מוגבלת של הידיעה מן צורות החיים עצמם. זאת אומרת שמה שמוטבע בנפש שלנו יבוא במגע, יבוא בחיבור עם עם האידיאל האינסופי. מה שיש אצלנו, יש לו גבולות. זה צריך לבוא במגע עם האידיאל של האינסוף. כן? הכוונה לקרבן תמיד יותר ויותר לאותה השלמות הבלתי מוגבלת של האידיאלים האלוהים בצורות החיים עצמם, של האיש, של הקיבוץ הכללי, של המעצה ושל החפץ והרעיון. זאת היא עבודת השם הנאורה. כלומר, זה גם צריך להתבטא בביטויים מעשיים. זאת היא עבודת השם הנאורה. עבודת בנים החשים בקרבה, נאורה, הכוונה שיש בה את החוכמה, את השכל, את הדעת, חשים בקרבם יחס פנימי להביא מחוללם, מקור הטוב, החיים והאורה. אז זה מקשר. מושג האידיאלי הזה הוא תמיד מרחיב את הנפש ומרוממה. כלומר, כשחיים מתוך האידיאלים הרוחניים האלו, הנפש של אדם מתרחבת, נעשית כללית יותר. אם אמרנו שעיסוקים חומריים נמוכים מצמצמים את הנפש, אבל העיסוק הזה באידיאליזם, הוא מרחיב את הנפש, מרומם את הנפש, תחת אשר המושג של עבודת עבד, המתייחס לעבודה, לעצם, בקציצת הנטיות האידיאליות. הוא יכול להשתפל למושג אלילי, כשם שמושגי ההגשמה והתארים המוגבלים והמשתנים העלויים לזה. הוא מקצר את הנפש ומשפילה. כן, זאת אומרת, לעומת זאת, כש...
פונים אל העצמות האלוקית, אז פה אנחנו עלולים להגיע לעבודה זרה. למה? כיוון שהעצמות האלוהית זה הבלתי מושג. אז מה עושה אדם כדי להצליח להשיג את הבלתי מושג? הוא מעוות את האלוקות כן, ומבטא, כן, רואה ביטויים לאלוקי דרך החומרי. אמנם כשם שהמושג העצמי בלעדי המילוי האידיאלי באלוהות, אף על פי, כן, סליחה, דילגתי, יכול להשתפל למושג אלילי, כן, כשם שמושגי ההגשמה והתארים המוגבלים, המשתנים, הם עלולים לזה. כן, כמו שאדם מדבר בביטויים שהם יחסים לקדוש ברוך הוא תכונות חומריות, אז אפשר מתוך זה לתפוס את האלוהות עצמה כחומר. אמנם, כן, הוא מקצר את הנפש ומשפילה, כן, קוצר הנפש זה הכוונה הצמצום. אם דיברנו על איזו התרחבות נפשית שקורית, שאדם עסוק באידיאלים האלוהיים, פה יקרה בדיוק ההפך. אמנם כשם שהמושג העצמי מבלעדי המילוי האידיאלי באלוהות, אף על פי שהוא המושג היותר שפל, לפני שהוא מתאז מזכירה ילדותית, כן, המושג העצמי זה הכוונה לפנות אל העצם ולא אל הרשמים שהעצמות יוצרת אצלנו. אמרנו, זה הילדותיות, כך היינו במאמר דעת אלוקים, כי הילדותיות, הילד אין לו כלים, אין לו כלים מפותחים, שדרכם המפגש עם העצם נעשה רב רושם, אז הוא מוכרח להתייחס אל העצם. כן? אף על פי שהוא המושג היותר שפל לפני שהוא מתאר מזכירה הילדותית, בתקופה של אדם עדיין מבחינים בין עצם לתואר, כן? זאת אומרת ש... בעצם לא תופסים, לא מצליחים להבין שאנחנו תמיד בסופו של דבר חווים את מה שנקלט אצלנו מהעצם. זה מה שקורא לזה תואר. שעל כן כל עשה ומתנו מדמים לו שהם עומדים רק בחוג של דברים עצמיים. זאת אומרת, אדם נניח רואה מראה מסוים, אז כי הוא ילדותי, אז הוא אומר לעצמו, זה כל מה שיש שם. מה שאני רואה זה מה שקיים. הוא לא מבין שמה שהוא רואה זה מה ש... זה לא בהכרח מה שקיים. זה מה ממה שקיים שנקלט אצלו. הוא לא עושה את ההבחנה הזאת. שזה מה שנקלט אצלי, אבל יכול להיות שמה שקיים הוא מציאות מצד עצמה שונה ממה שנקלט אצלי. בכל מקום הוא גם כן המושג היותר עליון. כן, וזה כמו שראינו כבר במאמר דעת אלוקים, שהתפיסה הילדותית היא בעצם מתאימה גם לתפיסה הכי משוכללת. דווקא אחר שהאדם קונה לו הכרתו השלמה שכל מצוי שבעולם, כל דבר, הושג לו רק מצד תארה ויחוסם אליו, כן, התארים, זאת אומרת, מה שהאדם קולט מן העצם, כן, וזה כבר תפיסה מפותחת, אז כשאדם נמצא בתפיסה המפותחת הזאת, לא דווקא ביחס לאלוקות, כן? כמו שאמרנו פה, ביחס לכל דבר במציאות, הוא מוצא בקרבו עוז כזה שהיחס האלוהי אליו הוא יותר עמוק, יותר נישא ויותר חי מכל יחס. כן? זאת אומרת, זה מאוד מעצים, זה שהוא מבין את הדברים באופן הזה, אז האדם מרגיש קשר, מרגיש עוצמה גדולה של קשר למציאות האלוקית. עד שתיבלט לפניו האמת הגמורה, של הענווה העליונה עומדת גם למעלה מהחוכמה, מה שעשתה חוכמה עטרה לראשה, עשתה הענווה עקב לסולייתה. עכשיו, מה זה בעצם הענווה? הרי מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על מצב שאדם מאוד מאוד חווה, כן? חווה מאוד את המפגש הזה עם האלוקות. עכשיו, כשאנחנו מתייחסים לחוויה הזאת, אז אנחנו מתמקדים במה? באדם החווה. אבל אומר הרב, ככל שאדם יותר משוכלל, אז הוא ינסה, הוא מבין שהחוויה שלו מוגבלת ומצומצמת, ואז הוא ינסה לצאת מתוך הגבוליות של עצמו. האדם ינסה. כן? וזה הענווה. הענווה זה להשתחרר מהמוגבלות שלך. כן? זה בדיוק ההפך מן הגאווה. כן? מה זה הגאווה? הגאווה זה לחוות כל הזמן את המציאות שלך, כן, מתוך הבלטה של
של הגבולות שלה. כן, אני כך וכך חכם, אני כך וכך צדיק, אני כך וכך יפה. נכון, זה תמיד מחשבות הגאווה, זה מחשבות כמותיות. עכשיו אנחנו חושבים לעומק את זה שבגאווה אתה מצמצם את עצמך. שאתה מכניס את המציאות שלך לתוך הגבולות האלה, הגאוותניים. לעומת זאת, הענב, זה מה שהמהר"ל קורא לזה הפשיטות. הענב הוא לא חי מתוך ההגדרות האלה. כן, הוא אף פעם לא תפס את עצמו כחכם כך וכך, כצדיק כך וכך וכו'. הוא לא חי בכלל עם ההגדרות. כן? אז איפה נמצאת הגדולה האמיתית? באלוקות. אז מה זה אני האדם? אני זה איזשהו משהו שמופיע מהאינסוף הזה, מופיע איזשהו משהו מוגבל ומצומצם, שזה האני שלי. כל ערך האני של האדם, הענב, הוא מצד היותו הופעה של האינסוף. הוא לא מייחס לעצמו את זה. זה התום. זה התום. זה גם הילדותיות. שהילדותיות, מה מאופיינת בזה? שאין לאדם כלים. אז מאלו הוא גם לא חווה את המציאות של עצמו דרך הכלים. רק אז התברר שמציאותו העצמית של האדם עצמו תחשב אותו בתור יחס תאורי. ביחס האלוהות עוליו, עצם החיים ואמיתת המציאות לשארית נחלתו למי שמשים עצמו כשיריים. כן. טוב, אנחנו נעצור פה.